אין דבר יותר טעים ממעלה בי. מכינה את הסירופ מתותים טריים, המחיר שלהם עכשיו בדיחה, עם מי ורדים, קצת מים ולימון, מדלל את קורנפלור עד הסמכה קלה. מתפנה להכין את המעלה בליטר חלב איזה שיש, שמנת מתוקה או קרם קוקוס, את הקורנפלור וחצי כוס סוכר עד ביאבוע געשי, יוצקת, משגרת למקרר ואז מפזרת את הסירופ. זה טעים, הרי השיר הוא מלבי, מלבי שלי, אמאלה, אבאלה, ביי.